נסתכל על המקרה הבא. שתי מסות M1 ו-M2 מחוברות על ידי חוט שהמסה שלו M3, המסה של החוט זניחה, היא פחות או יותר 0, וכל המערכת הזו נגררת על ידי כוח F שמאלה. לכל המערכת תאוצה זהה. המסה M1 נעה בדיוק באותה תאוצה של המסה M2. נסביר למה. אילו המסה M1 הייתה נעה בתאוצה יותר נמוכה, זה אומר שהם לא היו נעות יחד, החוט היה נקרע. לעומת זאת, מצב שבו המסה M1 נעה יותר מהר, בקצב יותר מהיר מאשר המסה M2, היא לא הגיונית, היות ושום דבר לא גורם לה לנוע חוץ מההתקדמות של המסה M2. ולכן M1 ו-M2 חייבות לנוע באותה תאוצה. אם נסתכל במבט על כל המערכת, יש לנו כאן מערכת שהמסה שלה היא M1 ועוד M2 ועוד M3, נגררת על ידי כוח חיצוני F, ולפי החוק השני של ניוטון נוכל לכתוב שהתאוצה היא F לחלק ל-M1 ועוד M2 ועוד M3. במצב שבו M3 הוא זניח, נוכל לומר שהתאוצה היא F לחלק ל-M1 ועוד M2. מצב שבו החוט, המסה שלו M3, היא מסה זניחה, נקרא מצב של פתרון בעיה עם חוט אידיאלי. חוט אידיאלי הוא חוט שהמסה שלו היא יחסית קטנה ביחס למסות האחרות שמשתתפות בבעיה. אנחנו לא באמת טוענים שהמסה של החוט היא 0, אלא שהמסה לא משמעותית ביחס למסות M1 ו-M2. לעובדה של המסה של החוט אנחנו קוראים מסה זניחה, או העובדה של המסה של החוט היא פחות או יותר 0, יש משמעות גדולה על הפתרון הפיזיקלי. נציג אותה מיד. אז נתחיל מהשלב הראשון, נסרטט שרטוט של כל מסה ומסה בנפרד. M1, M2, כיוון חיובי נבחר שמאלה. נסרטט את הכוחות שפועלים על כל מסה ומסה, על כל אחת מהמסות. M3 כמובן. על כל אחת מהמסות פועל Mg, אז יש לנו M1G. M2G, M3G, ש-M3G הוא פחות או יותר 0, היות והמסה M3 היא זניחה ושווה ל-0. המסות מונחות על המשטח, אז כאן יש לנו N1 וכאן N2. N1 לא בהכרח זהה ל-N2. הכוח F פועל על המסה M2. הוא לא פועל על החוט והוא לא פועל על המסה M1, היות והוא נוגע אך ורק במסה M2. החוט מפעיל כוח מתיחות ימינה על המסה M2, נקרא לכוח המתיחות הזה T1. ומכיוון שכך המסה M2 מפעילה על החוט כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו, לפי חוק שלישי של ניוטון, T1 יפעל על החוט שמאלה. לעומת זאת, החוט מפעיל על המסה M1 כוח מתיחות שמאלה, שהגודל שלו הוא T2. ולכן המסה M1 תפעיל על החוט כוח מתיחות ימינה, שגם הגודל שלו הוא T2. נצמצם, שלב רביעי, נצמצם את הכוחות שלא משפיעים על הדינמיקה, כלומר כוחות בציר Y. בציר Y אנחנו יודעים שכל המערכת נמצאת במנוחה, המערכת שלנו מתקדמת רק בציר האופקי, ולכן בציר Y סכום הכוחות הוא שווה ל-0, והכוחות לא מעניינים אותנו. M1G מתבטל עם N1, M2G מתבטל עם N, נקרא לדבר הזה N2. עבור הציר האופקי נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה. M1A שווה ל-T2. זהו הכוח היחיד שפועל על הגוף M1 בציר האופקי, והכוח הזה פועל בכיוון החיובי, כלומר פועל שמאלה, ולכן אמרנו ש-M1A שווה ל-T2. M3A, נסתכל על החבל, הוא שווה ל-T1 שפועל עליו שמאלה, פחות T2 שפועל ימינה. M2A, המסה השמאלית, שווה ל-F, הכוח החיצוני שפועל שמאלה בכיוון החיובי, פחות T1. אז יש לנו משוואה 1, משוואה 2 ומשוואה 3. אנחנו מעוניינים למצוא את התאוצה, ומעוניינים למצוא את T1 ו-T2, כלומר כוח המתיחות הפנימי שמשפיע על M1 ומשפיע על M2.
אם נסתכל על משוואה מספר 2, היות ואנחנו מדברים על חוט שהוא חוט אידיאלי, כלומר המסה שלו שואפת לאפס, אז צד שמאל של המשוואה הוא בעצם 0, m3 כפול a הוא 0. ומכאן נובע המסקנה ש-t1 שווה ל-t2. שווה בעצם לאיזשהו t. כאשר אנחנו נדבר על חוטים שהם חוטים אידיאליים, כלומר חוטים שהמסה שלהם היא מסה זניחה, נוכל ישר להניח שהמתיחות לאורך החוט היא זהה. ולכן, המתיחות שמשפיעה על המסה M2, כלומר מעכבת את M2, היא בדיוק אותה מתיחות שגוררת את המסה M1. בשאר המשוואות נוכל לכתוב כאן במקום T2T ובמקום T1T. אם נחבר את המשוואות, נוכל ישר לקבל ש-M1 ועוד M2 ועוד M3 כפול A שווה ל-F. כל הכוחות הפנימיים מתבטלים, וקיבלנו ש-A שווה ל-F לחלק ל-M1 ועוד M2 ועוד M3. כמובן שאם M3 זניח נוכל להוריד אותו, וקיבלנו את התוצאה שציפינו לקבל כאשר הסתכלנו על כל המערכת, אבל עכשיו גם באמצעות כתיבת חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה, נוכל לקבל גם את T, את כוח המתיחות הפנימי. נסתכל על משוואה מספר 1, M1A שווה ל-T, כלומר T שווה ל-M1 כפול F לחלק ל-M1 ועוד M2. קיבלנו את הגודל של כוח המתיחות שהחוט גורר באמצעותו את M1. אם M1 שווה ל-0, כלומר עכשיו אנחנו בוחנים את התוצאה על ידי מקרה קצה, המקרה הקצה הפשוט ביותר זה המקרה שבו M1 שווה ל-0, במצב כזה החוט לא צריך להתאמץ בכלל. אנחנו מקבלים מיד ש-T שווה ל-0. כלומר, אם M1 שווה ל-0, T שווה ל-0, היות והחוט בעצם לא גורר כלום. אם לעומת זאת, M1 גדול באופן משמעותי מ-M2, כלומר M1 הוא דווקא המסה הדומיננטית, המתיחות יהיה בעצם כל הכוח החיצוני F שיגרור את המסה M1. אנחנו נקבל ש-T שווה ל-M1 ועוד M2 זה בעצם M1, וקיבלנו M1 לחלק ל-M1, 1, כלומר T שווה ל-F. כלומר כל הכוח החיצוני F מושקע בגרירה של המסה M1. אלו הם שתי מקרי קצה קיצוניים שממחישים לנו שהתוצאה שלנו היא בעצם תוצאה הגיונית. נסכם באמצעות שיטת ששת השלבים, ציור, שרטוט כיוון חיובי, שרטוט כוחות על כל מסה ומסה, ביטול של כוחות שמבטלים זה את זה, כתיבת חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה בנפרד, ובדיקה הגיונית, אנחנו יכולים לקבל גם את התאוצה הכללית, אבל גם לקבל את הכוחות הפנימיים שמשתתפים. מסקנה נוספת חשובה, כאשר יהיו לנו חוטים אידיאליים, ובקורס שלנו אנחנו נעסוק בעיקר בחוטים אידיאליים, המתיחות לאורך החוט היא נשארת זהה במהלך כל החוט.